20,000 שקלים. זה הסכום שהמדינה תפצה את ריי ביטון, תושבת אשדוד, בגין שינוי שמה ללא ידיעתה לאחר נישואיה. ריי לא לבד. נשים רבות שמבקשות לשמור את שם נעוריהן מגלות כי הרבנות ומשרד הפנים חושבים אחרת. שאלו אותי שם מה השם שאני רוצה לאחר החתונה. אמרתי שאני רוצה שהשם שלי יהיה רינת שמעון יוסף. שמעון זה השם שלי, יוסף זה השם של בעלי. תקנה בחוק השמות מלפני 16 שנים אוסרת על שינוי שם הנעורים לאחר החתונה, אך היא אינה מיושמת בחלק מלשכות הרבנות בארץ. אנחנו מצאנו שבמספר רבנויות בארץ לא אוכפים את זה. והרבה נשים, שלמרות שצריך לשאול אותם אם הם רוצים לשאול את שם משפחתם, לא שואלים. והשם משתנה באופן אוטומטי אחרי נישואים. אחרי החתונה טסנו לחמישה חודשים, חזרנו לארץ והתחלתי לקבל דואר בשם שלא ביקשתי בעצם, גברת רינת יוסף. שינוי השם שמבוצע ללא כל ידיעה או התראה פוגע בזכותן של אנשים להגדרה עצמית ויוצר אין ספור בעיות אדמיניסטרטיביות במעברי גבול, בקופות חולים, בבנקים וברשויות נוספות. הנשים נאלצות לצאת למסע להשבת שמן. ואז מה שהאישה הזאת צריכה לעשות בפועל היא ללכת למשרד הפנים, לבזבז יום עבודה, לשלם אגרה ובסופו של דבר לשנות את שם המשפחה לשם משפחה חדש, שזה בעצם השם משפחה הישן. פשרה שהושגה לאחרונה בין מרכז תמורה לבין משרדי הפנים והדתות עתידה לשים קץ לבעיה זו. במסגרת פשרה שהגיעה מול משרד הפנים ומול הרבנות, הם פיצו את אותה בחורה ב-20,000 שקל, וגם כתוצאה מהתיק הזה, מהמקרה הפרטי הזה, נכנס נוהל חדש שבעצם אומר שעכשיו במרשם הנישואים, כלומר ברבנות, יהיה טופס נפרד שלא יהיה שאלה בעל פה. יהיה טופס בנפרד שיחולק לאישה שהיא תצטרך למלא האם היא מעוניינת להשאיר את שם משפחתה או שהיא מעוניינת להחליפו. והטופס הזה יהיה בכל הרבנויות, המדינה תפקח שבאמת הרבנים ימלאו את הטופס הזה. לכתבנו נודע כי יש המייחסים את ההישג לעובדה ששני הצדדים יוצגו על ידי נשים.